ברוכים הבאים ליממה, אתר קנייה חברתית שמציע לכם כל יום הצעה מטורפת חדשה. מסעדות, הופעות, פינוקים, פעילויות ספורט, אירועים מיוחדים, והכל במחירים לא הגיוניים. הקונספט מאוד פשוט ומצליח ברחבי העולם. נכנסים כל יום ליממה ורואים מה הדיל החדש. ראיתם הצעה שאתם אוהבים? הצטרפו. ברגע שההצעה מגיעה למספר המצטרפים הנדרש, קופון יומית יישלח אליכם למייל. משתלם, מהיר וקל. שימו לב, כל דיל ביממה מוצע ליממה אחת בלבד, 24 שעות. לא הספקתם להצטרף בזמן? פספסתם. כדי שזה לא יקרה, הרשמו לקבלת ההצעה היומית למייל. זה יחסוך לכם הרבה כסף. אז איך אנחנו משיגים מחירי שחיתות? חוץ מתמונות מפלילות וקשרי הון שלטון, אנחנו פשוט מנצלים את העוצמה של המדיה החברתית כדי להבטיח לבעלי העסקים כמות פסיכית של לקוחות. בתמורה, הם נותנים לנו מחירים לא שפויים. ראיתם הצעה שאי אפשר לסרב לה? הכניסו את הפרטים שלכם. לא תחויבו עד שההצעה תגיע למינימום המצטרפים הנדרש. מילה שלנו. והכי חשוב, אל תשמרו את זה לעצמכם. שתפו חברים וספרו להם על הדיל בכל דרך אפשרית, כי העסקה תתממש רק אם יצטרפו מספיק אנשים. בדיוק כמו תפילת שחרית. בינינו, אנחנו לא המצאנו את המהפכה החברתית, פשוט מצאנו דרך ליהנות ממנה. כל יום מחדש. יממה, קנייה חברתית יומית.